אני לא אשכח את זה בחיים, אני כמה, אתה יודע, אני אומר את זה הרבה, אנשים לא מאמינים, לא מבינים שזה נכון. אני לא, אף פעם לא נפסיק לעשות טוב, בואי לנו, נפסיק לעשות טוב, אז אנחנו לא מאמינים בקודשא בריך, אנחנו חסרי אמונה, אנחנו. אני לא אשכח את זה יום אחד, אני, לפני 5 שנים, עשיתי שלום בית, באתי עד הבית של הבנם, ישבתי איתו 2-3 שעות, התחננתי אליו, אליה, התחננתי אליהם, אל תגל, אל תתגרשו. אני לא רוצה שתסבלו, אמרתי להם, אם אתם סובלים ואם אתם לא, אם אתם עוד שנייה, אם אתם תביאו מצב במחר שיהיו בחדשות, בעיתונות, בעל רצח את אשתו, אני לא אחז שלום, לא בשביל זה אני פה, אמרתי, לא. אם אתם שתי מפגרים בראש ואתם לא מסתדרים, ואני לא, אני לא, אתם, יש מצוות גט, גם טוב, תתגרשו, מה אני אגיד לכם? עדיף שתתגרשו ותהיו מאושרים לחוד מאשר שתסבלו ביחד, אבל צריך לדעת להתמודד, אז להתאמץ, לעשות למען, לחיות באמונה. לא ישר מתגרשים. לוקח כמה שנים עד שמבינים בדרך כלל, אז כאילו, עברנו את הקו האדום. זה מכאן והלאה, זה התגדל והתקדש שמי רבה. אני ישבתי איתה, אמרתי, מה, תשבו, יש לכם 2 ילדים, 4 שנים נשואים. ילדים קטנים, תחת לדבר איתם. היא אמרה, טוב, נו, בסדר, אני אנסה, אני אשתדל, והוא אמר לי, הרב, מה שתגיד קדוש, בחור טוב, הוא בא אדם לשיעורים שלי. יצאתי מהצפון אחרי 3 שעות, 4 שעות. תשתבח שמה, אמרתי, אבא, תודה רבה. זכינו. לפני 1.5 שנה, חצי שנה לפני הקורונה הארורה הזו, אחרי 3.5 שנים, זכיתי לשמוע שיש להם 4 ילדים. תשתבח שמה, לה, נכון, ברוך השם, ברוך השם. ואמרה לי חברה הטובה שלה שהיא לא מפסיקה לקלל אותי. אמרתי לה, למה? היא אומרת, אם לא הרב רונן, היו לי רק 2. אני תקועה עם 4. אני מתגרשת, אני לא רוצה אותו יותר. קללת אותי. אם לא הערב הזה שהוא הגיע, היום אני עם 2, ממשיך. היום אני תקועה עם 4. יש לי 4 בגללו. פססט, איזה כיף זה לשמוע את זה, אבי. זכית שיש לך 4 ילדים, לא כל אחד צוחה לילדים היום. אומרת, בגללו אני נשארתי איתו. בגללו הלכו להיות 3.5 שנים מהחיים. אם לא הוא, היום אני במקום אחר. איזה כללות. אומרת, התורה זה דור שבא במשיח. היא לא תגיד, תראה, הוא בא אליי לצפון, הוא התאמץ, הוא בא דיבר איתי. הוא בזבז את הזמן שלו. הילדים שלו בבית מחכים לו, והוא לא נותן להם את הזמן, הוא נותן לי, לילדים שלי את הזמן. הוא בסך הכל מה בא לעשות? שלום בית, זה מצווה. זה מצווה לעשות שלום בית. הוא בא, מה הוא רצה? מה? הוא מרוויח ממני כסף? אני משלמת לו עכשיו הוראת קבע על זה? מה, אני כל יומיים כותבת לו לבבות, הרב? לא, מה אני... מה? מה יצא לו? תחשבי, מה יצא לך מזה? מה יצא לי מזה? מה יצא לי? הילדים שלי פחות שעות ראו אותי בחיים בגללך. האוטו שלי בשנה עובר 70,000 קילומטר, 400 את בגללך. כן, הגעתי לגיא בחולון למוסך. הוא החליף לי את הברקסים. או 20,000 עברתי עם הברקסים האלה. אומר לי, הרב, אתה לוחץ הרבה. אמרתי לי, אני גם נוסע הרבה, גיא. 4 חודשים, 3 חודשים, 20,000 קילומטר. בברקסים, רפידות, צלחות, לתת לה איזה שעה, זה לא בחינם. היא לא ראתה את זה שהיא אמרה, חלק מהרפידות שלו זה אני. חלק מהדלק זה אני. לא, היא ראתה שיש לה 2 ילדים, היא לא תגיד תודה. בזכותו זכיתי לעוד 2. שלא יהיו, שיהיו לא 2, 4. אני אשם. אני לא בסדר. הלכו לה 3.5 שנים. פחות מועדונים. כן. אומרת התורה הקדושה. בדור שבא משיח. יפחד האדם לעשות טובה לזולתו. יהיה האדם מפחד לעשות טובה לזולת. לאיזה מצב הגענו, ישי. מוטי, שמעת מה אומרת התורה? בדור שבא בו משיח, יהיה פחד לעשות טובה לבן אדם אחר. יהיה פחד. לא יהיה פחד מאריות וזאבים. לא יהיה פחד מאסונים ומאויבים. יהיה פחד לעשות טובה לבן אדם אחר. עד שאומרת התורה, בדור של משיח יפחד לעשות טובה לזולתו. ולהצילה מבאר שחת, שם הדבר רעתו תמצא בו.
הוא אומר, הוא יפחד להוציא אדם מלמטה, הוא יפחד להציל בן אדם או לעשות לו טובה, הוא יפחד לשמח אותו, כי בסופו של דבר הוא יצא רע. כל מה שהוא לא יעשה טוב, הוא יצא רע. זה הדור של משיח.